Bon, l'éviter. Carte à 20, Ken. Ken, t'as juste à 20. Oh, il y a un pépi la room. Je t'aime. Je m'en t'ai papi la room. Une chouchève. Tiens, il y a cher bébé papi là. Là, azor, sans chalier pour autre pomme. T'as 5 crossfire, t'es comme personne, papi, non, devait être. Lo kilo shem lo itzu alav itzu kop mitel am flash mitel ah fast mitel lo shtam akhshav ask pagati bo tsuko tsuko tsuma tsuma mo matkem mitem khakem mitem khakem ay efshar kakh ma ze mal khakem akhi efshar lekanes khasu kol lefanei bizman pasan vortex ze shasko Сопротивление противника сломлено. Тащи, царих вход райфа лихат чеби штайм. Тенли штайм, тенли сакан если штайм. Ахле хад. Эй, Алекс, ты сам это как не уфи. Они тебе не Еще бы баспану. טוב קטן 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 לא גדול קטן שתיים במירי הם הלכו לכיוון שתיים למה אלכס? למה? תגיד לי למה לא אפילו קול לא שנקי שם רגע עזבת למה עזבת את אחד? עוד אחד שם עוד אחד שם לא, לא, הם הולכים ולכן הם קצו לאחד עכשיו. מישהו רוצה לך, באמת? מישהו רוצה לך, אדם? רגע, שנייה, יזרוק למו. כן, זה אחד, ידעתי, אמרתי. אנחנו מפילים, כן. לכו מאחורה, לכו מאחורה. כן, אז זה בן אדם אחד נשאר. פילר, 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 נאי, פילר. טוב מאוד. אין לי שתיים, בוא תן לי שתיים. אני רייפל. בוא תן לי שתיים, אמרתי לך, בוא לא... שם עידן. אני אקח את המידע. יש בשתיים. יש בשתיים, יש בשתיים. דין, קח את המידל, דין, קח את המידל. אני בלי צ'פי. צ'וחד, צ'וחד. איך הוא פגע בי? אחד יש פי, יש חוק. אל תעשה פיק, אל תעשה פיק. דר אחורה. סקופ שם, סקופ שם. בפנים, בפנים, הסקופ אחד יש בי, למה? טוב, טוב, טוב. הסקופ אחד יש בי. שלכם, שלכם. יופי. טוב מאוד. שתיים תחזור על השקום, קח את המידל, קח את המידל מידל בואו, רוטייט, מה אתם עושים שם? אליס, אל תצא, אל תצא אך יאללה, הוא עומד בסמוק סיט Operation
קצת את הראונד עומד הזה. שלוש כאן. פילר. בוא עשות אחד. פילר. עשות אחד, בוא עשות אחד. בוא עשות אחד, מהר. ממש שלוש ושתיים. למה אתה נשאר? סקופ במידל, סקופ במידל. הוא של מי. כזה צריך שמישהו יהיה שם שבוינטמן הולך לשם. אחד במדרגות שם, בפילר. או שהוא הלך אחורה. יש לך נעיד דין? ברסה, גרנט! נפח עכשיו. טוב. האחרון מה נעיד שלי. אוקיי. 100%? פיסטון! במידל. לא, יש לו סקופ. יש לו סקופ. מה דין עושה? חבר, אני יש לו סקופ. לא ראיתי אותו, לוקח סקופ. אין לך סקנט כאן? לא. תראה, תראה, דין עם רייפל, יוצא אליו מול הפנים, בקו ישר. גם פרפר. הוא לא יהיה, שווה בצד שמאל יותר. לדעת. שם, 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 שם. מי זה ילד האוטיסט הזה שבוכה ברקע? מה זה השטויות האלה? יא, בוא, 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 פוש, בוא, פוש, פוש בספרל, בוא, מהר. פוש בתחת שלך, איפה לפוש? בוא, בוא, נו! פוסי! פוש! טוב, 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 זה שתיים כנראה, כן. תחזור, תחזור, תחזור! נבר! נבר, go back! איך אתה הולך? אה, הוא שם! או, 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 אחד במיד, צלב במיד, צלב במיד, חבר'ה. יש אחד בספרל, אני אחד HP, אני אחד HP. אני נכנס לשתיים. כן, האחרון היה בספארון, בספארון. האחרון היה בספארון. קטן או גדול? טיפש, מה הוא עושה? תראה, חמוד אותי, תוך שנייה מוריד אותי, אין זה. אתם מוכנים ללכת למקום אחר? כי לי אין לי HP. סמוק, פולוס. כן, אנחנו צריכים פיק. אוחד HP, אוחד HP. לא רוצה, ולא רוצה. טוב, זהו, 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 זהו. רוץ, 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 זה נקי בטח. יאל, צ'אלי זה נקי זה. נקי כמו התחת של לין. לא יודעת מי, אני אתקמפר פה. שמע בק, דין, שמע בק. לא משנה.
واحد ايش فيه سكوب ايش سكوب ايش سكوب كاف تفراني ممكن مش تايم شوش تايم شوش بس من يسبغل شب شكل بوم كاخد اخي يا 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 كيلو ما عمرتم فوقتين تيرو تيرو נכנסת כותם בלים, נכנסת כותם בלים, נכנסת ביחד כותם בלים בקבוצה כנסו אחד אחד אבל כאילו צמו אותו אל תצאו כאילו בטור כאילו כאילו בטור, אל תצאו בקבוצה אם אני הייתי HP1 הייתי הורג אותו אם לא הייתי HP1 זה לי אפשר להירגע נכנסת כותם בלים נכנסתם נכנסו כבר, נו אי אפשר עם כל הפארה שלהם וואו, הוא שם, הוא שם, הוא שם, הוא שם תיכנס, תיכנס כנסו כבר פוסס, כנסו! לא אתה, לא, אתה גיבור כן ואני מה כנסו! זה ילדים מפגרים, ילדים מפגרים פשוט זה היום מה פוסס! תום פיקים, כנסו להם פוש! לא, לא פוש! אני לא יכול לעשות פוש! מי צריך בין שיש לך פוש? תגיד לי, רואה? תמיד זה עובד. פוש! לא, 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 לא! יופי, כנסו! תראה, הוא עדיין באחד! הוא עדיין באחד! איזה אוטיסט מולך, פורסטי מולך. פורסט, באמת שאתה... אין לך כבר זמן. רואים? ככה עושים את זה. מאחורה. התחלנו עם הסמוקים. עם הסמוקים.